לינן, מאמנת אישית מחברת YT קואוצ'ינג. אני כאן בשביל לתת לכם כמה טיפים לחיפוש עבודה. והיום אנחנו נדבר על התנהגות ברעיון עבודה. יש כמה שלבים בהתנהגות, אוקיי? קודם כל, ברגע שאנחנו נכנסים לחדר של מראיין, אנחנו נכנסים בביטחון, אוקיי? חשוב מאוד לזכור שלא רק בוחרים בנו, עכשיו זה השלב שאנחנו גם בוחרים בהם, אתם צריכים לראות את הסביבה, אוקיי? כדאי מאוד לראות את החדר של מראיין, לראות איפה אפשר לשבור את הקרח, לראות איזה תמונה יפה, אולי איזה תכשיט יפה, אבל לשבור את הדיסטנס הזה, אוקיי? ברגע שיושבים, שמזמינים אתכם לשבת, אוקיי? על הכיסא, קורסה, לא משנה מה, יושבים זקוף. לא יותר מדי משוחרר, אבל גם לא יותר מדי קשה. תהיו מי שאתם, כי בסך הכל מי שיושב מולכם הוא יודע לקרוא טוב טוב את שפת הגוף שלכם. דבר מאוד חשוב שאני מאוד מאוד רוצה לציין, זה שלכל אחד יש שטח פרטי, אוקיי? אז ברגע שאתם נכנסים למשרד של מישהו, זה שטח שלו. כדאי מאוד לא להשתלט על השטח שלו. ברגע שאתם נכנסים ויש את השולחן, אז לא כדאי לכם לשים מפתחות של האוטו או פלאפון על השולחן. יש לכם את המקום שלכם שהוא כיסא, ועם זה אתם צריכים להסתדר. במידה אפשר לבקש אישור ורשות שירשו לכם לשים את הדברים על השולחן, אבל זה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, כי זה באמת מראה על התנהגות שלכם בכלל. דבר לא פחות חשוב זה ברגע שאתם מגיעים לחברת השמה, אם זימנו אתכם לרעיון פרונטלי, שזה חלק חשוב וזה לא בגלל שרכזת מאוד בא לה לטרטר אתכם. זה פשוט הלקוח ביקש ממנה לעשות רעיון פרונטלי. אוקיי? אז ברגע שאתם נכנסים אליה בחדר, תדעו שזה כרטיס הכניסה שלכם לקריירה, אוקיי? וכדאי מאוד לא לזלזל בבחורה שיושבת מולכם. שוב פעם, אתם אף פעם לא יודעים מה יכול לקרות ואיזה דלתות יכולות להיפתח. כי בסך הכל היא המגשרת ביניכם לבין המשרה. ואם גם עכשיו אין לה משרה מסוימת בשבילכם, אם אתם ניגשים אליה בכבוד ולא בזלזול, היא תזכור אתכם. וזה יהיה פלוס בשבילכם, ואז תוכלו להתקבל לעבודה הרבה יותר מהר. אז זה הטיפ שלי אליכם היום. אם אתם רוצים לשמוע עוד טיפים, אתם יכולים להיכנס לעמוד שלי, לעשות לייק ולשמוע עוד טיפים. ביי.